ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, פליישי. מה קורה, אראל? בסדר, קורונה, תראה, חשבתי שזה כבר, זה היה נראה שזה כבר מאחורינו, שאנחנו מתקדמים כאילו לצאת, אבל זה לא נראה ככה, יש הרבה מאוד... לא, א', שני הדברים יכולים להיות נכונים בבת אחת. כן. תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. כן, אתה יודע, אבל השאלה עם ה... קורה משהו רע בחוץ, אבל רואים את הסוף. כן, אבל אתה יודע, אם הסוף באור בקצה המנהרה, זה אור בקצה המנהרה או קטר שמגיע לקטר. לא הבטיחו לנו שיהיה קל. תראה, אחד הסיפורים, וצריך להגיד אותו בריש גלי, זה הסיפור של הציבור החרדי, ויחסו לקורונה ויחסו להתחסנות. הבוקר מפרסם עיתון בקהילה, בואו נראה את הכותרת שלהם, אשמים אנחנו. בעוד שבכל אזורי הארץ עומד ממוצע המתחסנים על 20%, בציבור החרדי הממוצע הוא 6% בלבד. מה גורם להתרפפות בשמירת התקנות, לשרשרת ההדבקות ולחוסר היענות לחיסון? עכשיו, תראה. ברור לי שרוב הציבור החרדי, אני מניח, לוקח ברצינות את הקורונה. אנחנו רואים את התמונות גם, רחובות ריקים, הכל... לחלוטין. זה. אבל יש חלקים בציבור החרדי שהנזק שהם מייצרים הוא הרבה מעבר לקורונה עצמה, הוא הרבה מעבר למחלה, הוא נזק מצטבר ומתגלגל, ובעיניי זה אסון נורא וחוסר היכולת להבין שאנחנו תלויים אחד בשני, והמרקם זה, במגפה זה כל כך בולט. חבל מאוד שמה שקורה, אני מעריך שחלק גדול מנושא הבחירות בחודש הקרוב יהיה הציבור החרדי. תראה, א', כן, זה גם ברמה הזאת. אני אגיד לך, לא, משהו קשה, כן? אני גדלתי עם חרדים, למדתי בבית ספר חרדי, התפללתי בבית כנסת של חסידים בבני ברק. אני אוהב חרדים מאוד, באמת. אבל יש לי באמת בטן מלאה עליהם, על חלקם, כן, אנחנו לא מדברים על כולם. מדברים על מי שלא לא שומר, על היחס שלהם לכל העניין הזה, בעיקר בין אדם לחברו. זאת אומרת, אנחנו חיים פה ביחד, והם היו לדעתי צריכים טיפה יותר, אתה יודע, להיות קשובים אלינו, להבין את הסיטואציה. עם כל זה שאנחנו כמובן מגנים את ההתקפות הבאמת אנטישמיות שלהם. לגמרי. בניית גדר בין רמת גן לבני ברק, ליברמן והתקפות האנטישמיות, אבל אני חושב שהם כן צריכים לעשות איזשהו בדק בית, והם עושים. זה התחלה יפה. ברמה הפוליטית, אני חושב שזה יהיה הסיפור הפוליטי הבא אחרי נתניהו. מי שיתקוף את החרדים הכי הרבה, ירוויח. אני לא רוצה להגיד שזה בצדק, כי בסוף אתה אולי באמת ארסית, אבל כמו שאתה אמרת, קבוצה שם בתוך החרדים עשתה נזק, שקשה לעמוד אותו כרגע. שוב, קבוצה קטנה, אבל קבוצה דומיננטית, אנחנו רואים את זה בירושלים, אנחנו רואים את זה באשדוד, כן. אנחנו רואים את זה בחלק מהערים, חוסר יכולת ההכלה וההבנה, שאנחנו באירוע שבו אין מה לעשות, זקוקים לסוג של משמעת לא, עצמי. לא, בסוף הם מתים. בדיוק. מתו המון חרדים, והיו חולים המון חרדים, ואנשים, אתה יודע, אנשי רוח, הרב אבר של התרומות כליה, הרב בקשי דורון, שנפטר זכר צדיק לברכה, וכו' וכו', וזה, אני לא מצליח להבין את ההתנהלות שלהם, אני כועס. ואני אומר, האמת שכל הכבוד לעיתון במשפחה, ממש. על כן. האומץ לצאת ולומר את הדברים. אגב, משהו שלא נראה אצל עיתונות, נגיד חילונית. כן. אגב, היום בדיוק, היום ראיתי, כך נכשלנו על, בכותרת בידיעות אחרונות. עכשיו, אני לא חושב שמדינת ישראל נכשלה בטיפול בקורונה. אני חושב שהקורונה היא כאוס, ובכאוס אתה לא יכול לנהל באמת, אלא להתנהל. ותחת ה... ויחסית למדינות אחרות התמודדנו לא רע עם הקורונה, אבל שוב... וגם לא נגמר. וזה עוד לא נגמר. לא נגמר, בוא נחכה לסוף. לא נגמר. ואם זה עוד לא נגמר, בכל זאת, אחד המועמדים המבטיחים במפלגת העבודה, יש פריימריז שבוע הבא. יש פריימריז במפלגת העבודה, הדבר הזה קיים. לפענק אתכם בתשדיר בחירות קצר, שאחד המועמדים, דוד לנצמן, מורה לריקודים, אני חושב שהוא יכול לשנות את המצב בשמאל, בוא נראה. קדימה. שלום. אני דוד לנצמן, ואני מתמודד על ראשות מפלגת העבודה. ואחר כך, על ראשות הממשלה. תודה. קצר ולעניין. אחד הסרטונים האפקטיביים ביותר. אין לנו שום דבר אגב נגד לנצמן. חס וחלילה, להפך. כשאתה רואה את ה... בין לנצמן לברק, הייתי מצביע לנצמן. בין לנצמן לרוב מנהיגי מפלגת העבודה של הסוף. חוץ מזה שסחטן על הסרטון הזה, סגנון מחמת הכוכבים. כן, קצת מפחיד. אגב, זה מאושש את התיאוריה שלי. אתה מכיר את התיאוריה שלי על מה קורה בישראל בשנה האחרונה? מה קורה? שהממשלה מכניסה אסיד לכולנו למים. כן, מים במים. כולנו זה. אסיד במים. טוב, בואו נתחיל. קדימה. הערב בסיפור המרכזי, חשיפה, פגישה בעולה ועורכי הדין שנזכרו יום לאחר חשיפת ערוץ 20 בעניין חריגות הבנייה בביתה של נשיאת העליון אסתר חיות. בחירות בצל הקורונה, על רקע האפשרות שהסגר יוארך בשבוע נוסף,
נתניהו ממשיך במסעו במגזר הערבי, ש"ס מצהירה החברים לראש הממשלה. מיד באולפן, שר החינוך יואב גלנט. תיעוד, מפגש הקמפיין החשאי של בכירים במטה שר, בניגוד להנחיות ולמרות מגבלות הסגר. וגם, אחרי 15 שנה, בחירות ברשות הפלסטינית, על המתמודדים עם דם על הידיים והמאבקים מאחורי הקלעים. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב, ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב פליישי. ערב טוב לך. ונמצא איתנו גם... רגע, שנייה, בוא נגיד לצופים מה היה אחר כך. אה! שערו איתנו כדאי לפני שנפנה לשר גלנט. טוב שהזכרת אליי, כי אחר כך בועז גולן עם המשך סיפור נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות. אבל, שמחים לארח באולפן את שר החינוך יואב גלנט, הליכוד. שלום, אדוני. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתה רוצה שנתחיל... בוא, אתה יודע מה? בוא נתחיל בקורונה, כי בכל זאת אנחנו מתבשרים היום שכנראה הסגר יוארך בשבוע. אתה תומך בכך? אנחנו צריכים לגמור את הפרשה הזאת שקוראים לה קורונה. מצד אחד אנחנו מקדמים קיר של חיסונים, ואנחנו רואים מה קורה. יש 2 מיליון מחוסנים, עוד 200,000 שכבר חיסון שני, וזה מתקדם. ראש הממשלה עשה פה מבצע אדיר. אתם רואים את הדבר הזה, דבר שלא קרה בשום מדינה בעולם, לקחו אותנו כמודל, אז צריך לקדם את זה. מצד שני, אסור שאנחנו בגלל המוטציות הספרדיות, האנגליות והברזילאיות והדרום אפריקאיות, פתאום נתחיל לטפס. אז בוא ניקח את זה למגרש שלך, פעם המגרש שלך היה הים, היום המגרש שלך זה ילדי ישראל. אתה היית כוח מאוד דומיננטי בישיבות הממשלה, ודרשת להמשיך לשבת מערכת החינוך פתוחה. בדיעבד, בעקבות העובדה שככל הנראה חלק מהמוטציות האלה כן הגיעו גם דרך מערכת החינוך. יכול להיות שהעמדה הזאת הייתה, לא אומר שגויה או מוטעת, אבל יכול להיות שהיה צריך לקפל את הסיפור יותר מוקדם? לא, להפך, כשאני מתייעץ עם המומחים, וכשאני אומר מומחים, יש לנו צוות שאוסף ומנטר וקוטע שרשראות, זה 150 איש, רק במשרד החינוך. יש לנו צוות אנליסטים, ומעליו צוות של מומחים שמייעצים גם לי וחלקם גם לקבינט. מה הם אומרים? הם אומרים, מערכת החינוך זה המקום הבטוח ביותר והאחראי ביותר. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על תלמידים שנמצאים, נגיד, בכיתה ה' מחוץ למערכת החינוך, ובכיתה ד' בתוך מערכת החינוך, אתה רואה שאלה בה' חולים יותר מאשר אלה בד' בזמן שאתה עושה סגר. למה הדבר הזה קורה? כי כאשר התלמידים נמצאים במערכת החינוך עם מסכות, המורים מקפידים עליהם, שומרים על עברור, ההדבקה כמעט ולא קורית. איפה היא קורית? שהם נפגשים, אינטראקציות חברתיות וכן הלאה. לכן ההחלטה היא נכונה. מעבר לזה, צריך לזכור במה אנחנו מתעסקים. העתיד של מדינת ישראל זה הילדים... לא, ברור, אף אחד לא מתווכח על החשיבות של מערכת החינוך, אבל אנחנו ראינו גם במקומות אחרים בעולם, מערכות חינוך שהיו פתוחות ונסגרו, גם בבריטניה, גם בגרמניה, ואני טועה, שוב, אתה אומר, הצוות המייעץ לך למשרד החינוך, אומר, תשאירו את המערכת החינוך פתוחה. ממשרד הבריאות אומר, וזה הייתה לאור כל הדרך, הם דרשו... אולי גם היה אפשר להשאיר לפחות את מה שתוכנן, מכיתות ה' עד כיתות ט', שהם... יכולים קצת להישאר בבית, הם יכולים להיות ממושמעים ולהישאר בבית, ולא להכניס את כולם חזרה לתוך הקלחת הזאת. המצב הוא הפוך. כל עוד התחלואה בסביבה היא נמוכה, מערכת החינוך היא מראה של הסביבה, ולא תהיה תחלואה במערכת החינוך, הם כולם הבינו את העניין הזה. כאשר הסביבה גואה, היא נכנסת אל תוך מערכת החינוך, ואז היא נדבקת. עכשיו, מה קרה לנו עכשיו? אנחנו נאלצנו לסגור את מערכת החינוך, לא מפני שמערכת החינוך היא מקור הדבקה, מפני שכאשר 1 מיליון תלמידים צעירים, עד כיתה ג' כולל, הולכים לבתי הספר, 1 מיליון הורים מלווים אותם, ואז הסגר נשבר, וכתוצאה מזה אין סגר. זאת אומרת, בלי להגיד את זה במילים יותר מדי מסובכות, הילדים עושים בייביסיטר להורים, אוקיי. כי באמצעות זה שהם בבית... אז אין... אתה סוגר, אבל אני אשאל אותך, אוקיי, ובוא נסתכל על היום שאחרי. נניח, הרי אנחנו, ככל הנראה, אני מניח שהממשלה תאריך את הסגר בעוד שבוע, בגלל המצב התחלואה עד שיקבלו את הירידה במדדים. ככה זה נשמע, לפחות. איך אנחנו חוזרים, איך מערכת החינוך חוזרת ש... אני אגיד לך, לא כל המורים מוכנים להתחסן, אתה יודע את זה, יש מורים שמסרבים להתחסן, ואתה לא תוכל להכריח אותם. א', אנחנו לא נכריח אף אחד. דבר שני, מערכת החינוך, כמו שאמרתי לכם, היא לא מקור הדבקה, והמורים שנמצאים במערכת החינוך לא נמצאים בסיכון, בניגוד לכל מיני דברים שניסו להסביר. ולכן, מבחינתי, ברגע שנפתח הסגר, ביום הראשון צריך לפתוח הכל, מ-א', עד י' אבל אדוני השר, הממשלה החליטה שהיא הולכת לחסן את צוותי החינוך, זה לא מתיישב עם מה שאתה אומר, שהיא מתעדפת אותם. אני נתתי עדיפות למורים, כי המשקל של הביטחון העצמי של המורה, והנכונות שלו וההבנה שלו, חייבת להיות כזאת שהוא מרגיש מוגן. כשאתה מסתכל סטטיסטית על הנתונים,
אז הנתונים הם שלא במערכת החינוך נדבקים לצערנו. אני אתן לך דוגמה. אנחנו כבר פתוחים, סגורים כבר 10 ימים. כן. אין ירידה במערכת החינוך, יש עלייה ב10 ימים. כן, בתוך הבית, זה... בתוך הבתים. זה קורה כן, בבתים, זה קורה במפגשים. אחורה. עכשיו, לצערנו, כן. אני אומר את זה, לצערנו, 60% מהחולים במערכת החינוך, היום המאומתים, נמצאים במגזר החרדי. מה אנחנו עושים עם זה באמת? שמענו הצעות, למשל, לשלול, אם רואים בית ספר, שבניגוד להנחיות, ממשיך לקיים את הלימודים, לשלול ממנו תקציבים, איפה אתה עומד בעניין הזה? להבנתי, זה לא קורה בבית הספר. המשפחות הן משפחות גדולות, המקומות הן מקומות צפופים, ושם נדבקים. לא, אבל ראינו תמונות של תלמודי תורה חרדיים, בין היתר של הפלג הירושלמי הקיצוני, ששם הייתה התפרות, וגם היום בבוקר ראינו תלמודי תורה במקומות אחרים, ילדים הולכים ללמוד בבית ספר. עכשיו, אני אפילו לא מדבר על האזרח שאני, שאת הילדים שלי לא שולח למערכת החינוך, אני לא אומר להם, כן, לא מעניין אותי. אני שומר על הילדים שלי. אבל אנחנו כן מצפים מהמדינה שתחוף את ההנחיות בצורה מאוד אגרסיבית, נגד מורים, אנשים שאמורים להיות דוגמה. בואו, קודם כל, כאשר המדינה מקבלת החלטה, קרי הממשלה מחליטה, והכנסת מחוקקת תקנות, זה כמו הוא כחוק, צריך להישמע לחוק הזה, וזה קשור לכולם. דבר שני, בואו נזכור שיש פה קצת הסתכלות בזווית מסוימת. לחרדים אין ערוצי טלוויזיה שמשדרים מה הם אומרים. הם לא מצלמים מה קורה במסיבות, בפארקים ובאירועים ובדברים אחרים. לצערי הרב, כל המגזרים יש בהם חריגות. כן, אבל אני אמרת 60%, זה לא נכון. כולם צריכים, נכון, כי הם חיים בתנאים קשים. אבל היה רעיונות, היה רעיון בהתחלה לקנוס בתי ספר. בסופו של דבר הרעיון הזה ירד, כי משרד המשפטים אמר שזה לא חוקק באופן, בחקיקה בכנסת, ולכן אי אפשר לנקוט באמצעים נגדם. יש בכלל משהו, אני אשאל, אני, אתה יודע, בוא נדבר, כמו שאמרה, באוסול. אפשר בכלל לעשות משהו מול החריגות האלה, מול פתיחת בתי ספר של הפלג הירושלמי, בתוך 100 שערים, בתוך הקזמה? תראה, אני כל החיים שלי עסקתי באכיפה, מסוג אחר, אבל כן. באכיפה. ואני, יש לי את הפריבילגיה היום לעסוק בחינוך, ובהשכלה, ובלימוד, ובזה אני מרוכז. אם מישהו ירצה את עצותיי בפורומים מתאימים, אז אני גם אגיד מה עצותיי כללית, כאשר אתה מדבר על ציבורים במדינת ישראל. כן. לא על איזה חריג לפה ולשם, צריך להגיע להבנות, להסכמות, לרתימה, לשותפות. אי אפשר ללכת בכוח. האם בשלב הבא יש סיכוי שנראה את מה שמתבקש גם מהנתונים? שתהיה אכיפה גם על מערכת החינוך באופן דיפרנציאלי, באזורים האדומים, כדי שלא כל המדינה תצטרך לשבת בסגר. טוב, אני מקווה שאנחנו נתגבר, אנחנו קרובים מאוד לעניין הזה של להדביר את המחלה הזאת, ולא נזדקק לזה. אשר לעניין הדיפרנציאלי, הייתי הראשון שהציע את הנושא הזה, ואני הצעתי דרך אגב דיפרנציאציה לא על בסיס אזורים, על בסיס בתי ספר. יש 5,200 בתי ספר בישראל, אנחנו יודעים במשרד החינוך מה המצב של כל תלמיד, כל מורה, כל כיתה. אז למה המהלך הזה לא קרה? כי הדבר הזה לא היה מקובל על משרד הבריאות. על משרד הבריאות? היה לחץ של הגורמים החרדים שזה לא יקרה? לא, לא, זה לא היה קשור בשום פנים ואופן לחרדים. אני מדבר כמדיניות כוללת. אמרתי להם, תנו לנו את האורגן, ואנחנו נחליט, אנחנו גם נעשה את זה בשיתוף פעולה איתכם. הם מנהלים את העניין. אז הם אומרים, אנחנו רוצים כאילו קאט קליר על כולם, ולא ללכת לא דיפרנציאלי, ואתה אומר, ביציאה אתה תתעקש שמערכת החינוך כולה תצא ביחד מהסגר, אם אני מבין נכון? הסיפור הוא נורא פשוט. תלמידי הכיתות הצעירות מתנים את זה שההורים שלהם יעבדו. מהגנים ועד כיתה ד', בלי זה אין כלכלה, זה המנוע של הכלכלה במדינת ישראל, אתם מבינים את זה היטב. י' י' ב' הם שנייה לפני בחינות בגרות, שמתחילות בפברואר, הם צריכים לעשות כבר עכשיו, תוך כדי הסגר, את מבחני המתכונת, מה שנקרא מגן בזמננו. והכיתות ביניים, ה' עד י', הם אלה שסבלו הכי הרבה בתקופה הזאת ולא למדו. אני רוצה לשאול את השאלה האחרונה על הקורונה ברשותך. גם מה שאתה ציינת פה עכשיו, על דבר שלי נשמע הגיוני ולא קרה. אנחנו רואים מה קורה בנתב"ג, כל המוטציות, חלק מהמוטציות שדיברת עליהם קודם, נכנסו משם בלי שום פיקוח. מה צריך לקרות? כדי שמישהו יעשה סוף לפרצה הזאת, שכנראה סיפחה אותה מאוד. אגב, צריך להגיד, שמעתי קודם רעיון, ושוב, יש פה סיפור גם, צריך לזכור, יש פה סיפור משפטי, אתה לא יכול להכריח אזרחים ישראלים לעבור בדיקה. או להכריח אותם להתבודד. כן, אז אבל... תראו, יש דברים שנצטרך להפיק מהם לקחים, בזה אין ספק. יש דבר אחד שברור. אנחנו עשינו את כל הדברים לפני אחרים, והדבר הכי חשוב שאנחנו עושים לפני אחרים, אנחנו מחסנים את כל האוכלוסייה. יש פה תקווה גדולה שאנחנו מתגברים על העניין הזה תוך חודשיים באמצעות חיסונים. אני רואה את המשוואות ואני רואה את המשמעויות של מה קורה כאשר אתה הולך ומחסן מספרים גבוהים. כשיהיה לך 5 מיליון מחוסנים, גם אם חלקם יהיה עדיין רק בחיסון ראשון,
זה ירידה דרמטית גם בהדבקה שלהם, ובוודאי בסיכוי שהם יכלו. אוקיי, בואו נתקדם לעניין ממש חדשות טריות. אתה מודיע, מוציא חוזר, שאתה אוסר על הזמנת חגי אלעד, יושב ראש בצלם, לדבר מחר או לדבר בבתי ספר בישראל. זה קשור לחשיפה של ערוץ 20, שמחר הוא אמור לדבר בבית ספר הריאלי. בניגוד לחוק שוברים שתיקה. בניגוד לחוק שוברים שתיקה, שמעולם לא יושם. תראה, אני מסתכל על הדברים בשכל ישר ובראייה לאומית ציונית. אני הסתכלתי על הנתונים, ואני אמרתי, דבר ראשון, מדינת ישראל צריכה לעמוד במערכת החינוך שלה עם כך שהיא מחנכת לציונות, לחינוך יהודי ולמדינה דמוקרטית. כל מי שפועל כנגד הדברים האלה, בין אם הוא מגדף את המדינה, קורא למדינת אפרטייד, פועל נגד חיילי צהל בשגרה או לאחר שהשתחררו, מחפש עליהם דברים, לא משנה איזה ארגון זה, הוא לא ייכנס למערכת החינוך. גם מחר, זאת אומרת, נציגי בצלם לא יהיו מחר בבית ספר? אני אסרתי, וספציפית גם נתתי דוגמה במסמך שהוצאתי, על זה שארגון שקורא למדינת ישראל, ארגון מדינת אפרטייד, ולא ייכנס לעניין, נתתי עכשיו הנחיה גם למנכ״ל, גם למנהל המחוז, אני מוודא את הדבר הזה, ואני אומר לכם, הדברים הם מאוד פשוטים בעיניי. אנחנו הרי לוקחים, אני גדלתי בצהל 35 שנים, אני יודע מה קורה כשאתה מגייס חיילים צעירים, והם מגיעים עם רקע ועם מטען שהם ספגו אותו. עכשיו, בסופו של עניין אנחנו דורשים מהאנשים האלה לעשות דברים שהם לא תמיד קלים, לגלות אומץ לב, להסתער מול אש, ללכת במסעות, בריצות וכן הלאה. עכשיו, כשהם מבינים שהבסיס המוסרי שהם נשענים עליו הוא לא חזק, כי מישהו הרעיל אותם והסביר להם שחיילי צהל הם ככה וככה, אני לא רוצה לחזור בכלל על המילים, הדבר הזה הוא דבר מסוכן. המדינה הזאת מתקיימת בזכות צהל. צהל הוא תוצר החזק ביותר חוץ ממדינת ישראל, של התנועה הציונית, על כל רבדיה, ימין ושמאל, דתיים וחילונים. הדבר הזה צריך להתאחד, זה מה שסוחב את המדינה על הגב, גם ביטחונית, וגם כלכלית. אז אני קראתי, אז בכל זאת יש חוק ישראל היום, חגי אלעד נזכיר, נדמה לי הוא דיבר בפני מועצת הביטחון של האום, לא, ויש חוק שוברים שתיקה, זה לא פעם, זה לא הפתקה הראשונה, אבל עדיין השאלה אם משרד החינוך בכלל יכול לאכוף את זה על כל מנהל ומנהל, ראית מנהל הגימנסיה הרצליה זאב דגני, תערוכה בגימנסיה הרצליה עם פניו של ראש הממשלה כפני היטלר. כלומר, השאלה אם בכלל יש היום יכולת למשרד החינוך, פרקטית כאילו לבוא להגיד למנהל, אתה לא מבין את הדבר הזה. הבעיה של הגימנסיה הרצליה, זה שאנחנו לא המעסיק של המנהל. כשהמעסיק של המנהל הוא ראש העיר, וראש העיר נותן לו גיבוי, אז הוא ממשיך לעשות מה שהוא רוצה. אם הוא היה מועסק על ידי משרד החינוך, הוא מזמן לא היה בתפקידו, זה צריך להיות ברור. עכשיו פה מדובר על מניעה מראש, נתנו עזרה, אם מישהו יפר אותה, אנחנו ננקוט בסנקציות המתאימות, ואם מישהו רוצה להביא את העניין הזה, אני הראשון שיתיישב בבית המשפט ויציג את העמדות. אפשר קצת רקע צבאי, בכל זאת את עכשיו במשרד החינוך, אבל איך נדע מה יקרה בממשלה הבאה? אתה מודאג ממה שקורה במזרח התיכון? אני מודאג, כי קודם כל, כאשר אויבים שלך אומרים אנחנו מתכוונים להשמיד אותך, קח את זה בשיא הרצינות. העם היהודי למוד סבל וניסיון, כדאי לקחת כל איום שמישהו אומר עלינו, בוודאי כזה ששואף לנשק גרעיני ולטילים על מנת לשאת אותו, כדאי לשאת בשיא הרצינות. כשאתה מסתכל על כל הסביבה, אני רואה, יש את האיומים עכשיו של החוטים, ככל הנראה הממשל האמריקאי הולך לנקוט בגלל... לא, הם כבר מדברים על חזרה להסכם הגרעין. חזרה להסכם ונדי שרמן חוזית, היא השושבינה של הסכם הגרעין וכולי. אנחנו נכנסים לתקופה שהיא יותר חמה, או שלהפך אתה חושב שזה יקצנן את ההתלהבות של השחקנים? קודם כל, הקורונה תוציא את המדינות שהיו חלשות יותר חלשות, ואת ישראל יותר חזקה. ההפרש הזה, בסופו של דבר, בראייה ארוכת טווח, פועל נגדנו. כאשר ההפרש גדול, יש גלי טרור וגלי הגירה וכל הדברים האחרים, והשנאה גוברת. אז קודם כל, זה לא מבשר טובות. הדבר השני זה שאנחנו רואים את הפעולה האיראנית. הם יושבים 1,500 קילומטר מירושלים, האיראנים. זה לא 2 מטר מפה. הם השתלטו כבר על לבנון, עושים מאמצים כבירים להשתלט על סוריה, אנחנו מונעים את זה. השתלטו במובנים רבים על עיראק ועל איראן. הם מקיפים או מנסים להקיף את ירדן וישראל. השלב הבא יהיה ניסיון להקריס את ירדן, והכל ברור. זה משהו שאתם חוששים שיקרה בטווח זמן, בטווח זמן נראה לעין? תראה, אני מסתכל על לוגיקה, אני לא מדבר על מודיעין, אני מסתכל על לוגיקה. אדוני, אתה יושב בקבינט, אתה איש עם ניסיון צבאי רב, האם יש סכנה לנפילה של ירדן? אני מסתכל על לוגיקה. האיראנים
מסתכלים על ירדן, הם רואים בהם משטר מלוכני, נטע זר באזור, סונים, שותפים של ישראל ושל האמריקאים, ברור לגמרי מה הם רוצים, אנחנו רואים אותם עובדים עשרות שנים באותם שיטות, ראש התמנון יושב באיראן, עזרות, משלחות לכל המקומות, והם מייצרים איתנו חיכוך ולחימה, בזמן שהם יושבים שם ויוצרים מצב אסימטרי. אנחנו את העניין הזה לא יכולים להרשות, שבחסות הקרב הזה, החיכוך הזה, יוצרים מצב שלהם יש זמן לפתח נשק גרעיני ואמצעים לשיא הטוב. השר יואב גלנט, שר החינוך, הליכוד, תודה רבה שבאת לאולפנינו, ונקווה שבאמת בעוד שבועיים נוכל לחזור. סוף פסימי, מה זה סוף פסימי? 120 שנה שעות ציונות. יש לנו תוכנית לכאלה שרוצים לחזור לכיתה א', אם אתם... אנחנו הולכים תמיד, זה דווקא יכול להיות נכבד. אני רוצה להיות בית, חוץ מהבגרויות, אפשרי. השר גלנט, תודה רבה לך שבאת לאולפנינו, ושבאמת רק בריאות לכולם. כל טוב. פרסומת? טוב, לא, אנחנו עכשיו עוברים לבועז גולן בלייב, פרסומות קודם. ומיד אחרי הפרסומות... אתה לא מקשיב לי שאני... בועז גולן, לא, כי אני רואה את הלילה. אף פעם, אתה מזלזל בי, אני אגיד עכשיו. חס וחלילה. יצא הפרסומות, קדימה. ושוב ערב טוב לצופות ולצופים, וערב טוב פליישי, ואנחנו ממהרים לעבור לאולפן המבודד, לבועז גולן, שאתם שואלים למה הוא לא פה איתי, כי הוא שומר, כאילו, מה זה שומר נגיעה? אובר, אובר. אלן בועז, ואתה מביא היום... לא בבידוד, אל תכניסו אותי עוד עדיין. לא, לא בבידוד. החדר המבודד. אתה קדם בידוד, אתה נזהר, אתה נזהר. בועז, כן. מה, בוב, אנחנו בעצם ממשיכים את סיפור עבירות הבנייה של נשיאת בית המשפט העליון, לכאורה. לכאורה. אסתר חיות, עדכון שלך. כן, אז צריך לומר, אנחנו חשפנו בסיפור המרכזי בערוץ 20, עבודות שביצע אסתר חיות ללא היתר בנייה, ואם הוספתם לכאורה, אז נוסיף שגם אחר כך פרסמנו כתבה נוספת עם פרוטוקול מעיריית תל אביב שאומר שבבית הזה בוצעו, בזמן אחר, מוקדם יותר, עבודות ללא יותר בנייה, ככה שזה לא לכאורה. ואז אנחנו בתקופה האחרונה, בשבועות האחרונים, מקבלים לידינו מסמכים, מצליחים להגיע מסמכים למעשה חשבוניות. חשבוניות בסך של עשרות אלפי שקלים, כ-30 אלף שקלים, שתי חשבוניות שונות שיוצאות לדוד חיות, בין השאר גם פגישה שנערכה מיד הראל והתאמר מיד לאחר הכתבה הראשונה ששידרנו בערוץ 20 למחרת, מגיע משרד עורכי דין, מי שמנהלת את המשרד הזה, משרד עורכי דין מהפירמות הגדולות בישראל בתחום התכנון ובנייה, לביתה של חיות, עושים שם פגישה, אחר כך עוד סדרת פגישות, כל זה כדי לכאורה להכשיר את העבודות הללו, אם מישהו וכאשר ישאל, כך זה נראה לפחות, חוות דעת מוכנה. בוא נראה קודם כל את הכתבה שהכנו בנושא. נשיאת העליון אסתר חיות ובעלה דוד טענו כי עבודות שנעשו בביתם בשנת 2018 בוצעו על פי החוק ולא הצריכו כל היתר בנייה. הם הוסיפו וציינו באשר לטענות כי אנו משוכנעים כי אם ייבחנו בעין מקצועית הן לא יראו אור, אלא שהזוג חיות הופתעו. לאחר שצפו בתחקיר הסיפור המרכזי כאן בערוץ 20, הם נדמו לראות עשרות תמונות מתוך העבודות שנעשו בביתם, תמונות, סרטוטים וחלופת דואר אלקטרוני שהעידו כי עבודות בביתם חייבו קבלת היתר בנייה ואלו נעשו לכאורה בניגוד לחוק. שינוי פנים בדירה, ככל שהוא מגיע לקורות היסוד ואף פוגע בהן על ידי חשיפתן ואף הסרת חלק מהן, מחייב היתר בנייה טרם ביצוע עבודה. כעת אנו מגלים כי יום לאחר התחקיר שפורסם בסיפור המרכזי נערכת פגישה דחופה בביתה של הנשיאה חיות. אל הפגישה בביתם של אסתר ודוד חיות ברחוב יונתן בתל אביב הגיעה בעלת משרד עורכי דין, משרד מוביל בישראל בתחום התכנון והבנייה. מטרת הפגישה, בדיקת תיק הבנייה של חיות ברחוב יונתן בתל אביב וכתיבת חוות דעת. בחשבונית שהוציא משרד עורכי הדין לתשלום לדוד חיות על סך 13,650 שקלים פורטו הסעיפים הבאים: 1,500 שקלים בגין פגישה בבית חיות, פגישה שנערכה ב-26 באוקטובר 2020, יום לאחר שידור הכתבה בערוץ 20. 500 שקלים נוספים בגין פגישה אצל עורך דין מוכר, 3,000 נוספים בגין בדיקת תיק הנכס בעירייה,
קריאת פסיקה וחקיקה ושיחות עם מי שעסק אז בתכנון הבנייה. 2,000 שקלים נוספים בגין העברת החומרים, לימוד החומרים שנשלחו ותחילת כתיבה של חוות דעת. על כתיבת חוות הדעת ביקש המשרד עוד 2,000 שקלים. כ-2,600 שקלים נוספים התבקשו בגין שיחות והתייעצויות. חלפו עוד כמה ימים, וכאן בסיפור המרכזי חשפנו פרטים נוספים על הבנייה שנעשתה בביתה של חיות ועל פרוטוקול ישן מתוך החומרים בעירייה שקבע כי בבית הזוג נעשו בעבר עבודות לא חוקיות ללא היתר בנייה. עוד בטרם פרסום הכתבה פנינו לנשיאה אסתר חיות וביקשנו תגובה. חיות ביקשה כמה ימים כדי להגיב, הסכמנו והמתנו. עוד בטרם שודרה הכתבה השנייה בנושא בית הזוג חיות, הנפיק משרד עורכי הדין חשבונית נוספת לדוד חיות, הפעם דרישה לתשלום של 16,965 שקלים על פי הפירוט הבא: 5,000 שקלים בגין כתיבת טיוטה שנייה פלוס התייעצות, 1,500 שקלים בגין מעבר על מכתב עריכת תיקונים, 2,000 נוספים בגין עבודה על תיקון חוות הדעת, 1,000 שקלים בגין תיקונים נוספים והערות לחוות הדעת, ו-4,000 שקלים נוספים בגין עבודה על המשך חוות דעת, שיחות בקשר לחוות דעת וישיבה. כאן גם המקום לספר כי עורכת הדין המוכרת, בעלת המשרד המוכר, לא צוינה ברשימת האימנויות של הנשיאה חיות. אותה עורכת דין כבר ישבה בעבר בדיון שניהלה חיות. מדוע שילם הזוג חיות 30,000 שקלים כדי לקבל חוות דעת שעל פי תגובתה הראשונית של חיות אין בה כל צורך, שהרי ניתן כבר בתגובה הראשונה שקיבלנו בבני הזוג שאין כל צורך ביתר בנייה וכי הטענות כוזבות ואנו משוכנעים כי אם יבחנו בעין מקצועית הן לא יראו אור. מדוע נזקק הזוג חיות למשרד גדול לתכנון ובנייה כדי להכשיר את הבנייה שנעשתה לכאורה ללא היתר? מדוע תוקנה חוות הדעת שנעשתה לבני הזוג עוד בטרם פורסמה הכתבה השנייה? מדוע בכלל יש צורך לבדוק את התיק בעירייה אם הזוג חיות כל כך בטוח בעצמו שהכל נעשה על פי החוק? ומדוע, כן מדוע, בעיריית תל אביב נפנפו תלונות שונות בעקבות תחקיר ערוץ 20 והמציאו פטנט חדש? לא בודקים עבירות בנייה בתוך בתים אם אלה נעשו כשנה-שנתיים לאחר קבלת התלונה? גם לכם נראה שלכאורה התכנסו להם כולם יחד כדי להכשיר את הבנייה שהייתה דרושה יותר? והנשיאה, כן הנשיאה שבשתי הפעמים הקודמות הגיבה בריחות רבה, לפתע לא מוצאת מילים. תגובתה הפעם, הנושא מוצע. אם כן, בועז, לטענתה הנושא מוצע, אבל אתה מראה שהוא בכלל לא מוצע מבחינתה, כי שילמה הרבה כסף כדי לבדוק אותו אחר כך. לחלוטין. תשמע, סיפור של 30,000 שקלים, שתי חשבוניות, מועדים שונים, כל זה בזמן שאנחנו עורכים כתבות בערוץ 20, מפרסמים כתבות בעניין הזה. אני מזכיר לכם, בתקופה הזאת, בזמן הפגישות, בזמן כל הסיפור הזה, יש פניות ותלונות של ארגונים שונים לעיריית תל אביב, מבקשים לבדוק את הסיפור הזה שפורסם בערוץ 20, ואם אפשר להסתכל על חוות הדעת, בדיקת התיק, והזמן שעיריית תל אביב בעצם מנפנפת את כל הפונים, זה מתאים בול לתאריכים, וזה בהחלט נראה לא טוב, כי אראל ויתמר, מי צריך חוות דעת אם הוא לא צריך היתר בנייה? וזאת השאלה המרכזית כאן, ובנוסף אולי נוסיף גם את הקטע הזה שדיברנו עליו בכתבה, רשימת האימנויות, אותה עורכת דין מוכרת, הייתה כבר בדיונים עם הנשיאה חיות, ולא מופיעה ברשימת האימנויות שלה. אגב, עוד שאלה לגבי עיריית תל אביב. עיריית תל אביב אומרת ככה, אם זה משהו, אם לא בשנה, שנתיים הזה, אנחנו לא בודקים. אבל עירייה צריכה לתת תופס, צריך לתת תופס לאישור, תופס 4, לא? כלומר, כל מן אדם שרוצה למכור את הדירה שלו בתל אביב, אם הוא עשה בה, אז מה, מעכשיו, כלומר, מה, כל עבירה שנעשתה, נניח, כן, 4, 5 שנים, כן, פיצלתם דירה לפני שנתיים. שיסבירו כן. מה קורה פה העירייה. או שזה, יש נעשה דין אחד. נעשה את זה יותר קל. כן. אם תיכנסו כעת, אפילו עכשיו, לאתר עיריית תל אביב, מחלקת תכנון ובנייה, אתם תראו שעבירות כאלה, עד 5 שנים זה התיישנות. ועיריית תל אביב, בעניין של הנשיאה חיות, פתאום הפכה את זה שנה, שנתיים, זה אפילו לא היה ברור, זאת הייתה התשובה שקיבלו ארגונים שפנו. אין ספק, גם לפי הדברים שהבאנו, שהיה צריך כאן היתר בנייה, ולא צריך להוסיף לכאורה על עבירות שכבר בוצעו בעבר וכתוב בפרוטוקול של עיריית תל אביב. כעת, כאמור, עם החשבוניות האלה, השאלה הגדולה עולה באמת,
מדוע צריך לשלם 30,000 שקלים, אגב, מי שהגיע לפגישות האלה ולקח חלק כאן בעניינים, עוד עורך דין מאוד מאוד מוכר בארץ, החלטנו לא לומר את שמו בעת הזאת, אבל בהחלט יש שם העניין וסיפור מאוד מדהים, שלמה 24 שעות לאחר הכתבה הראשונה, עצה רצה ממהרת הנסיעה ובעלה, ממהרים לקבל חוות דעת, ובהמשך עם עוד כתבה שלנו שעוד לפני פרסומה, מבקשים גם לתקן את חוות הדעת. כן. מעניין מאוד. בועז גולן היקר והגדול שאני מתגעגע אליו פה, מרחקים כאלה. זה פוגע? לא, אותך אני רואה כל יום. בועז גולן, תודה רבה לך. ועכשיו, ועכשיו אנחנו עם הסיפור, לפני יומיים התבשרנו כך מפי... אבו מאזן. אבו מאזן, מחמוד עבאס בשבילך. אבו מאזן זה כאילו חבר שלנו, הוא לא חבר שלנו. הוא מודיעים על בחירות גם לפרלמנט במאי, פרלמנט הפלסטיני, כמה שנים לא היה? 15 שנה. 15 שנה. 15 שנה, וגם בחירות לנשיאות. שזה 16 שנה. שזה 16 שנה, שלום לברוך ידיד, ראש דסק ערבים באולפן. ערב טוב. ערב טוב, טוב, בוא תעשה לנו סדר, מה קרה? כן, אז אבו מאזן מפרסם ביום שישי את צו הבחירות, כפי שאמרתם, ובין השאר זה נובע ממסרים אמריקאים שהגיעו מהצוות של ביידן, שיהיה קל יותר לממשל האמריקאי החדש לשאת ולתת עם ממשלה לגיטימית, עם נשיא שחידש את הלגיטימציה, וצורך נוסף של הפלסטינים. אוקיי, פה אתה אומר דבר מעניין, אתה אומר בעצם היוזמה הזאת יותר משהיא יוזמה של אבו מאזן, היא יוזמה של האמריקאים. יוזמת מנע. היא הרבה יותר היענות של אבו מאזן למסרים, לתכתיבים שמגיעים מהצד האמריקאי, זה גם ניסיון שלו לתפוס מחדש את סדר היום, לפחות בקהילייה הבינלאומית במערב, לאחר שנים שהוא נזרק די לשוליים. ואכן לקראת הבחירות האלה אנחנו כבר רואים זוזות משמעותיות בתוך המערכת הפלסטינית. אחד הגורמים שנחוש בדעתו לרוץ, מרואן ברגותי, נזכיר מבחירי הפתח, 5 מאסרי עולם, ועוד 40 שנה בכלא הישראלי. הורשע ברצח של 5 ישראלים. הורשע ברצח, יושב כבר מ-2001. ואוכל טורטית. אגב, צריך לומר שבסקר של פתחי שקקי, שזה המכון סקרים המוביל. חליל שקקי, לא? חליל שקקי זה הוא שחסלו אותו במלטה. חליל שקקי זה אח של פתחי. אין לכם קרובי משפחה. חליל זה אח של פתחי. אח, אוקיי. אז אצל חליל שקקי, אני המנצח את אבו מאזן, ומרואן ברגותי מנצח את שניהם. נכון, כבר מספר שנים שבין הנייה לבין אבו מאזן יש לעתים יתרון לזה באחרונה דווקא להניה, אבל כאשר מכניסים למשוואה את ברגותי, הוא מתפס... הנייה זה חמאס, בוא נזכיר. הנייה זה ראש הנהגת חמאס. כאשר מכניסים את מרואן ברגותי לסקר, הוא מגיע לאזור ה-70-74%, אבו מאזן והנייה נהנים מהפירורים שהוא משאיר להם. ובפרלמנט, אנחנו בפעם הקודמת, בעקבות לחץ אמריקאי, ישראל אפשרה גם למזרח ירושלים כן. להצביע. כן, יש להם תודה זהו כחולה. שזה גם שאלה מה יהיה הפעם, זה היה בממשלת אולמרט, האם ממשלת ימין תאפשר דבר כזה, וזה גם יפגע כלומר, אם המזרח ירושלים לא מצביעים, מה זה הופך ללגיטימיות של הבחירות? נכון, הפלסטינים נחושים להצביע במזרח ירושלים, אומר ראש ועדת הבחירות הפלסטינית, יש לנו ערבויות ממדינות ערביות לכך שישראל תסכים, וגם אם לא נמצא לזה פתרון, או הצבעה במייל, או הצבעה באפליקציה, או שפשוט הירושלמים יוצאים אל מעבר לגדר הביטחון, ומצביעים במה שנקרא הפריפריה הירושלמית. גם אם לא נאשר להם, הם יעשו איזה חווה. גם ב-96, כאשר ישראל אישרה להם את הבחירות, והסכם אוסלו הרי מאפשר את זה, בחרו ב-96, ב-2006, פחות מ-4,000 מזרח ירושלמים. ברוך, אתה דיברת איתך לפני השידור. כן. תכניס אותנו קצת למאחורי הקלעים, מה קורה שם ברגותי, רג'וב. מאחורי הקלעים, מאחר שדחלן נזרק על ידי אבו מאזן, ומאחר שברגותי מרגיש את עצמו מקופח, דור הביניים, המנהיגות הצעירה, שקצה נפשם בכסופי השיער שהגיעו מבחוץ, יש כעת התכנות רבה מאוד, אני שומע את זה גם מאנשי דחלן, גם מאנשי ברגותי, דחלן יריץ את מרואן ברגותי, והשניים יוצרים חזית בתוך הפתח נגד אבו מאזן. יתרה מזאת, ג'יבריל רג'וב, האיש שאחראי למהלך הזה, מאז הפגישה שלו עם סלח ארורי מהחמאס, רג'וב כרגע יושב על טיוטה, לחלוקה של המקומות בין הפתח לחמאס. בפרלמנט. בתוך הפרלמנט. בלי בחירות. בלי, עם בחירות, אבל רצים ברשימה אחת. בחירות מוכנות כן. מראש, הם רצים בבחירות, וכולם בוחרים... בחירות, אבל רצים ברשימה אחת משותפת, לרבות ממשלת אחדות לאומית שתקום אחרי הבחירות, ואפילו לראשונה... חמאס נכנסת למועצה הלאומית של אשף, וגם שם מחלקים את הבחירות. זהו, האם יש סיכוי שיש שינוי ביחס של הפלסטינים באופן... האם יש איזושהי הבטחה למישהו צעיר שהוא בא ומבטיח להם משהו שנוכל לעבוד איתו? אז לפני כן עוד הערה, זה גם אנחנו נספר עכשיו. ג'יבריל רג'וב הבטיח ממש ביממות האחרונות
לגורמים אמריקאים שהוא ידאג לכך שאיש לא יתמודד מול אבו מאזן על הנשיאות, כדי שאבו מאזן יבטיח כהונה נוספת. בין השאר כרגע עסוק ג'יבריל רג'וב בניסיון לשכנע את מרואן ברגותי לא שיושב להתמודד. בכלא לא להתמודד. למרות שמרואן, גם אם מרואן ברגותי יבחר, תראה, זה תגיד, יהיה פה. תגיד, באקו, אם אנחנו, יש לנו מנהיג של אישות שהקהילה הבינלאומית בסוף מכירה בה, שהוא המנהיג הנבחר שלנו, יושב אצלנו בכלא, זה אומר סרט. לנו היום, אחד האנשים הכי מקרבים היום מרואן, הוא רואה בזה את המפתח ליציאה. ליציאה. זה נשמע לי מגוחך, אבל הם כאילו, הוא יהיה מעומד הפשרה של כולם, כלומר יהיה לכולם נוח יותר לשים אותו. חלק מההבנות שיש כרגע בין הפתח לחמאס, זה אתם חמאס, אל תריצו מועמד, ותארו לכם מה יקרה אם חמאס תריץ מועמד. כרגע הכוונה היא שחמאס לא תריץ, על מנת שאבו מאזן יקבל את ההכרה. חמאס במזרח התיכון. אבל חמאס לא יבריחה. אבו מאזן מכיר את זה, אבו מאזן, הרי במסמכי הקגב שהתפרסמו בשנות ה-90, אבל שאבו מאזן בכלל היה סוכן של הקגב. כן, היה סוכן רוסי, ככה לפחות לפי המסמכים של הקגב עצמו. אז הוא יודע איך זה דמוקרטיות כאלה שכולם נבחרו. נכון, וחמאס עדיין לא הכריע בסוגיה הזאת, ולכן לפנינו אולי חמאס בנשיאות, אולי חמאס במועצה הלאומית. חמאס שולט גם ביהודה ושומרון. נכון. נכון? כן. ואם חמאס היא במועצה הלאומית או מקבלת נתח קריטי, חמאס למעשה הופכת להיות הבעלים של הסכמי אוסלו, שמתוכם נולדה הרשות הפלסטינית. טוב, אגב, זה... אגב, אני אגיד לך משהו על זה. נו. דמה שתשיב לשמאלני, אוקיי, תמיד כן. יש את הטענה השמאלנית. הפלסטינים הם תחת כיבוש ואין להם זכות בחירה. האמת האמיתית היא של הפלסטינים, יש זכות בחירה, ויש להם פרלמנט, ויש להם נשיא, ויש להם אפילו בורסה, ועוד כמה דברים. מי שמונע מהפלסטינים לבחור, זה הפלסטינים. זה הם בעצמם. כן. עכשיו, נסכם נאמר, כרגע לא ניתן למצוא ולו אדם אחד שמאמין שאכן יהיו בחירות, לאבו מאזן שתי אפשרויות יציאה. או שהוא מעלה סוגיית מזרח ירושלים, הוא אומר ישראל מונעת. או הקורונה. וכולי, או, שימו לב, בצו שהוא פרסם ביום שישי, אלה בחירות לנשיא מדינת פלסטין. דאולת פלסטין. ולא לנשיא הרשות הפלסטינית. אבל בחירות לפרלמנט יהיו. כפי הנראה... ויהיה כנראה, ככל הנראה, רשימה אחת, שזה פטנט אדיר. כן, מזרח התיכון. לא, כי אתה לא צריך הרבה קלפים, פתקים. ככה אתה חוסך, נו באמת, פלאז'מה, אתה לא מבין. באו חיידי, ראש דסק הערבים בערוץ 20, ובכלל, נצא להפסקת פרסומות. חזרנו, ובשעה שאנחנו מאוד מאוד אמיצים, והפוליטיקה הישראלית מאוד מאוד אמיצה, והמחאה נגד... ראית אתמול את הבחורה שעמדה שם? אפילו לא יכול לתאר את מה שראינו שם. כן, עדיף שלא תשתמש בזה. ולא, אז ברגעים אלו ממש, אלכסנדר נבלני, נבלני צריך להגיד? נבלני, לדעת. נבלני, נוחת בברית המועצות. תסביר מי זה, אלכסנדר נבלני. אחד מהבחור שאופוזיציוני, נלחם חזר לברית המועצות ונעצר. רק רצו לברר. מה שלומך, מה איתך? מה העניינים? מה קורה, גבר? התחזת לבד? זה לא, איך קראו לה איש? זה אומץ. איך קראו לה איש שתפסו אותה עם הבוף של החשיש ו... נעמה יססך. כן. והצלחה לאלכסנדר נבלני. כן, אבל הוא גבר. טוב, ועכשיו איתנו באולפן מוטי קסטל. מה העניינים, מוטי? ואתה מביא לנו סיפור שמתרחש אתמול. בואו נראה קודם. של גדעון? כן. אמש, ולמרות הסגר, התקיים בפתח תקווה כנס פעילים של תקווה חדשה. בזה אחר זה נכנסו האנשים לביתו של חיים בשרי, אחד ממקורביו של גדעון סער, שהתגייס לאחרונה לשורותיו. פעילים ישבו בחצר ביתו של בשרי, בשטח סגור, תוך שהם מפרים את הנחיות משרד הבריאות. חשבתי אבל שאני אפגוש פה את גדעון, לא... לא, לא, מה פתאום. קודם כל, אני גם חשבתי בהתחלה, אבל אתמול התקשרה אליי, והיא אמרה לי שהוא לא יהיה, תראה, הוא לא יכול, הוא לא יכול. למה לא? אם כולם יכולים, אז למה הוא לא? אבל זה לא אותו דבר, הוא מועמד לראש ממשלה, אנחנו, מי מכיר אותנו? למרות שהמועמד לראשות הממשלה לא הגיע לבסוף, נראה לכאורה שהאירוע התקיים בידיעתו. אורנה, הנה, זאת אורנה, שהיא חברה שלי, היא מארגנת לו את הכל. מי שיזמה וארגנה את הכנס, יורנה דודאי, חברת מועצת העיר פתח תקווה, ומקורבת מאוד לגדעון סער. בהודעה ששלחה והגיעה לידינו, אף נכתב,
נא לא להעביר הזמנה זו לאף אחד. הזמינו רק את הכי חשובים, כאן מי שהולך לעבוד איתו עכשיו בפתח תקווה. בכנס אף השתתפו פעילים בולטים של תקווה חדשה. המשתתפים ידעו ככל הנראה שהם מפרים את ההנחיות. חכם, א' יש סגר, ב' הוא עובר על ההנחיות וזה, ואם הוא רוצה לתרוס ממשלה הוא יעשה זה. פה אנחנו הפעילים, זה אחרת. מה זה אחרת? זה לא מפר, אז מה הבעיה? לא יודע של מפר. תראה, הוא עדיין, היא עושה בשבילו את העבודה, אתה מבין? אז האם מדובר בתקווה חדשה, או שמא דווקא בהתנהלות ישנה של צפצוף על ההנחיות? טוב, התגובות הן ככה, ניסו... אסור, צריך לומר, סגר זה סגר. נכון, אבל ניסו לטעון שמדובר בכינוס פעילים, ולצורך פוליטי מותר. אז אני פניתי למשרד הבריאות ומסרו לי שם כך. על כל פעילות כאמור חלים כללי ההתקהלות הרגילים, שזה אומר 5 במקום סגור ו10 במקום פתוח, ככל שנדרש במסגרת התפקיד להגיע לבית של אדם אחר, הדבר אפשרי תחת כללי ההתקהלות. אם זאת לא ניתן לקיים חוגי בית וכדומה, בהם נוכחים אנשים שאינם פעילים בבית של אדם אחר. זאת אומרת שמותר לפעילים פוליטיים להגיע לבית, אבל תחת כללי אותם כללי הופר, אותם הנחיות. אני צלצלתי לאורנה דודאי, בהתחלה היא הכחישה שהיה כנס לחלוטין, היא אמרה לי לא היה כנס, אמרתי לה היה כנס, היא אמרה לי היו 5 אנשים, ונתקע, היא סרבה להגיב. חיים בשרי גם אמר לי בהתחלה שלא היה כנס, שהיו בסך הכל 5, וכשאמרתי לו שאני יודע שהיו יותר מ5, הוא אמר, היינו 15, 5 בתוך הבית, 10... זאת אומרת, גם שינו גרסה תוך כדי ה... שינו גרסה תוך... גרסה כבושה קוראים לזה. כן. איך הם קבעו מי עומד בחוץ? בגשם, בקור. זה לא גשם, זה היה... זה חצר עם... לא, זה מקום סגור. ראיתי את התמונות, זה כמו גזיבו כזה, אבל סגור לגמרי. טוב. חיים בשרי אומר, הפגישה נקבעה ספונטנית ב5 בלילה, לא יותר מ15 שהגיעו. אני יודע שההודעה הזאת נשלחה ב... תחילת השבוע, כך שביום 5 לא נקבעה. אנחנו יודעים על זה כבר שבוע, על הדבר הזה. כן. עוד תגובה? עיריית פתח תקווה מסרה. עיריית פתח תקווה מקפידה מאוד על הנחיות הקורונה, שכן פתח תקווה היא עיר מטרופולינית בעלת עוצמות רבות, שבה אזורי התעשייה והרפואה הגדולים ביותר, מה שיוצר תנועתיות רבה, וכפועל יוצא, אתגר הקורונה הוא גדול מאוד. מה הטענה? כן, מעבר, זה לא ניו יורק, כן? קדימה. הם הגיבו על כך אנו קוראים לכולם, ובפרט לאישי ציבור שנדרשים לשמש דוגמה בנושא, להמשיך ולהקפיד על ההנחיות ולא לזלזל בהן. תקווה חדשה מסרו, מדובר בהיערכות לגיטימית לבחירות לכנסת בהתאם למגבלות תקנות הקורונה והנחיות המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. באירוע מדובר נכחו כ15 אנשים, כאשר 5 אנשים שהו בבית ועוד 10 שהו בשטח הפתוח הסמוך, תוך הקפדה יתרה על שימוש במסכות וריחוק חברתי במטרה לשמור על בריאותם של כלל המשתתפים כמתבקש. אני רק אומר שאני נכחתי, ראיתי בעיניי, לא מדויק בלשון מעטה. מוטי קסטל. מוטי קסטל, הוא מגיע לכל מקום. כל פעם מביא את הסיפור. בדיוק, כל הכבוד מוטי, תודה רבה. ואנחנו עם שפי פז, בעצורה בביתה, במעצר בית. 32 יום. 32 יום. שלום שפי, העבריינית הנוראית. הבנתי שהיה לך היום חוויה מעניינת במחוזי בתל אביב. תשמע, אני אגר כמה שעות לאבד את מה שהיה פה. נכנס שופט. סגן נשיא בית המשפט המחוזי. מכובד, לא? כן. מהשנייה הראשונה, אתה מרגיש את העוינות שנשבת שם, זה פשוט היה מטורף הסיפור הזה. הסיפור נגמר, אני רוצה לדבר על מה שהיה קודם, בעיקרון זה נגמר, המעצר בית הוחלף בפיקוח 24 שעות, נאמה. מה זאת אומרת, יש לך חזיק אלקטרוני? אני יכולה לצאת מהבית עכשיו בליווי, כמו אתה יודע, אישה בגילי, צריכתם פיקוח, אבל זה לא הנושא, הנושא הוא שהם לא מפסיקים לדבר, גם הפרקליטה מטעם המדינה, גם השופט, הם כל הזמן מייצרים לי איזושהי, לא יודעת, שם של מסוכנות, שזה משגע, כי, ואני אמרתי את זה אפילו לשופט, אפילו נתן לי לדבר, אנחנו לא מבצעים, פעולות אלימות, אנחנו בהחלטה... לא, בואו גם נזכיר משהו, שפי, לגבי המסוכנות, יודעת, היה אפשר להתווכח, אבל אנחנו יודעים שבתי הדין לעררים שחררו אנסים, שחררו פדופילים, שחררו אנשים אלימים, כי הם לא מסוכנים. איתמר, אתה זוכר את הסיפור של סיוון הצגאי? כן. הילדה הריטרית שנאנסה ונרצחה? כן. הבן אדם הזה היה במשמורת... ושוחרר. במשמורת, ובגד שחרר אותו, אוקיי? עכשיו, לכל אורחות, מה אנחנו פה עושים? אנחנו מתעדים. שאני רוצה להסביר לכם מה קרה פה, כי זה, עם הזמן אנחנו הבנו מה קורה. מתי שהוחלט במשטרה, לחסל את המחאה.
במשך תקופה די ארוכה של חודשים, הם אספו עלינו כל עבירה אפשרית, החל מהגרפיטי הכי קטן. זאת אומרת, הם פשוט אספו, אספו, פתחו עותיק, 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 שמו את זה במגירות וחיכו. הם חיכו שניפול בתמימותינו, וזה קרה, על משהו קצת יותר חמור מבחינתם, ואז הם לקחו את כל הרמטיקים הזאת. ואיחדו אותה כדי להפוך אותך למסוכנת. עכשיו יש להם ריפוי עבירות, יש להם הסלמה, תתקנו את זה, זה 24, לא 42. פעמים, הסלמה, מסוכנות. בקיצור, הם נטרלו אתכם, צריך להגיד את האמת. רגע, שפי, שפי. התלול. שפי, מה שהם עשו פה, זה לא מצחיק, הם נטרלו ממך, אני אזכיר לך. הם לא נטרלו. לא, רגע, שנייה, תהי לדבר. יא שפי, אני בעדך הרי, אני בעדך. הם לא יצליחו, אני אומר. אני יודע שהם לא יצליחו. אבל שאתה לא אובייקטיבי. אני לא אובייקטיבי, אינון, אני לא אובייקטיבי. אני בעד שפי תמיד. אבל אני אגיד לך מה, יש איזה שניים שעומדים לדין על ההקעה של הבלש משטרה בירושלים בהפגנות. האם הם היו עצורים עד סוף ההליכים והם היו אלימים? שפי אישה אלימה? שפי אישה שעברה סרטן קשה? שפי שבאמת עומדת מול הדברים האלה ולייצא... אני... רמת הכעס, אבל צריך להגיד דבר אחד. אילה, אתה מי שהשם, זה מצביע הימין, שכולנו, שלא נותנים גב לשפי, אבל אסור לי, כאילו, אני עובר ממהדורת חדשות, אבל זו האמת. הנבחרי הימין, אנשי הימין, אנשים שלא באו להפגנות, משאירים אותם לבד, ומה קורה היום? בואו, אני אגיד לך עוד משהו, תקשיב, אלה, לסיום, שפי, בזריזות. תקשיב לי, היום קרה מה שקרה, אוקיי? אני עכשיו בעיקרון עד תום ההליכים, או עד ששירות המבחן יחליט אחרת, הם שלחו אותי לשירות המבחן, לתזכיר, אני אמורה עכשיו לשבת עם שירות המבחן, אני בסוג של מעצר בית, זה נקרא מעצר אדם, לא משנה, בסוג של מעצר בית. אתה ראית ציוצים של אנשי ימין? אתה ראית ציוצים של פוליטיקאים? אתה ראית חברי כנסת שמתקוממים? מה קורה כשפעיל שמאל אחד היה קורה לדבר כזה? איפה אתם? איפה אנחנו? שפי, אני והראל פה, אני מניח... וזה לא מספיק, את יודעת מה? את יודעת מה? אני מתנצל. הייתי צריך לפתוח, הייתי צריך לפתוח את השידור עם זה. בסדר, אנחנו לא נעלמים. זה פגיעה לא, אבל אנחנו... שפי, אנחנו חייבים לסיים. להתראות. אנחנו נמשיך איתך, לא לדאוג, לא נעזוב אותך. אני מאוד נדבר. תודה רבה שפיפה, אז לא לדאוג. לאט לאט. ואיתנו באולפן, נון, תוך כדי שהוא מצייץ בטוויטר עכשיו, כאילו ציוץ זכויות. זה שמאלני, כן. לא, שרן השכל עונה לי על ציוץ שצייצתי שהיא רוצה להיות שר ביטחון, אז אמרתי שיש תקווה חדשה. אני רוצה להיות בביטלס, זה עוזר לי. היא הייתה לוחמת במגב, זה יותר מליברמן. זה נכון. זה יותר מליברמן. גם מיאיר לפיד. נכון, אז מה אתם רוצים ממנה, שוביניסטים? שוביניסטים. נפלתם עליה, שניכם, כאילו מה שמי ישמע. אנחנו, כן. טוב, תשמע, מר ינון, ערב טוב, ערב טוב. היום, צריך לומר, היום ההילולה של הבבא סאלי. האמת, תקשיבו, סיוון רב מאיר כתבה עליו היום פוסט מדהים על איזה סבל הוא עבר בחיים שלו, שאבא שלו הלך לעולמו, ואחיו, וזה, והוא לא ציינה אפילו שהבן שלו הלך לעולמו, הוא לא יכל, ואשתו הלכה לעולמה בזמן שהיא עשתה לידה, ומשהו, היו לו חיים כל כך קשים, והוא היה איש מלא אמונה, ונתן ביטחון באמונה לאין ספור אנשים. זה דבר מדהים. חיזק את היהדות, את היהדות המורכת בעצם, לי יש קשר אישי, כי אבא ברוך, בנו, חיתן אותי. וואל, באמת? אבא שלי ואבא באו חברים טובים, למדו בכפר רואה, הילדים שלו... הבן שלו? הבן שלו חיתן אותי. וואלה. וואלה. רגע, היה לו בן אחד שנפטר. כן, אבל אבא ברוך זה הבן שלו, הוא עדיין בנתיבות, אז אני כאילו... אוקיי. יורשו בעצם. אז אני, אתה... היה לו נכד, אגב, מאוד חזק, מאוד מאוד חזק, שגם היו לו כוחות מאוד רציניים. משפחת רבנים גדולה במרוקו ובמצרים. אבל עם כוחות מדהימים. כוחות מדהימים, כן. זה המקבילים לאדמו"רים חסידים. לקניבסקי. הרב קניאבסקי. כן, בעלי מופתים וכאלה, אבל הוא גם היה תלמיד חכם, ולמדן וקבליסט וכולי, וזה... זכותו תגן עלינו, מה שנקרא. אשכנזים, וזה פה, כל האשכנזים האלה באים, הם לא מבינים את הכוח של זה. לא, אבל דווקא פליישמן הוא מהטובים, למה? כי אצל האשכנזים יש או-או. כן. פליישמן כמוני זה האלה של, אתה מבין, של לקבל את המסורתיות. בערך. אתה מבין? כולנו, כולנו מקבל את המסורת. גם אתה. כן, נכון. נכון, נכון. עניבה יפה. הגענו ממקומות שונים. הגענו, ואתה רוצה שנשיר. איך השיר הזה של אריק איינשטיין? בי, בי. טוב. משהו מעניין היום בפטריוטים? כן.
תשמעו, יש כל כך הרבה דברים במציאות הזאת, זה נפלא. איך, רק בשביל הפטריוטים עשו את המציאות הזאת. תגידי, מה אתה אומר על נבלני הזה שחזר, איזה גבר? עצרו אותו. כן, אבל איזה גבר חזר? תותח, אני מת עליו. האמת גבר. אני מת עליו. הוא אמיץ לדעתי, אמיץ כמעט כמו אורי משגב. ובפצצה הזאת נסיים. אתה רוצה שנסיים כדי שנחזמת כל הפטריוטים. זהו, נבלני ואורי משגב ביחד. תודה רבה לצופים והצופות. מיד אחרינו הפטריוטים בהנחיית ינון מגל עם העניבה המשובצת. לילה טוב.